אני לא מבין את זה. לא, לא אפיל את הרימון. לא לראות עליו את מים. גבוה, גבוה. הנה, זה טוב, זה טוב. איזה נדיר זה? שמעת? אני מלא, זה כזה אפה. תקשיבי, זה מטורף! נכון, זה שלמות? וואי, כמה אור זה עושה? זה עושה אור נדיר, כאילו. יואו! יאללה, עוד אחד? לא. אבל אני צריכה להתקן שירינו. אין סוף.